הקמת חממה ביוטכנולוגית נוספת שתהווה מקור משיכה ליזמים, 27 מיליון שקל. הסרת חסמים וכלים נוספים שמשפיעים במישרין או בעקיפין להגברת התעסוקה בצפון בצורה משמעותית. בנוסף, במסגרת הסיוע של משרד העבודה והרווחה והשירותים החברתיים לתעסוקה בצפון, העניק המשרד שוברים ביחס של 40% מכלל השוברים שהוענקו להכשרה מקצועית בארץ, ומספר התלמידים המתוקצבים הוא כשליש מכלל התלמידים בארץ. בנוגע לתעסוקה באוכלוסייה הערבית בצפון, ישנם 11 מרכזי הכוון הנמצאים באזור הצפון ומשרתים 54 יישובים בעלות תקציבית של 21 מיליון שקל לשנה. בשנת 2016 בלבד שירתה התוכנית באזור הצפון 5,730 משתתפים בשיעור השמה רב-שנתי של 54%. בנוסף, מנהל המשרד תוכנית להשמת אקדמאים ערבים בעלי השכלה טכנולוגית בתעשייה עתירת ידע, ובתחום זה הושמו בשנתיים האחרונות 324 מועמדים בחברות היי-טק מובילות. גם בתחום מעונות היום המאפשרים להורים לצאת לעבודה, בתקציב 2017 הוגדל באופן משמעותי תקציב הבינוי. יש פה פעילות ישירה מול התנועה, מול המגזר הערבי, ורואים שינוי דרסטי בארבעה חודשים האחרונים, שינוי דרסטי של הפעלת מעונות ומשפחתונים בצפון. דרסטי. אני רוצה להגיד לך, לפני 4 חודשים שקיבלתי את בינוי המעונות על שנת 14, לא 17, שכבר היום אנחנו ב-12 לחודש, כבר יצא הכל קורא וכבר יש הקצאות לבנייה ל-2017. אני לא חושב שיש איזה אח ורע בסדר, אבל שקיבלתי את העניין של המעונות בסוף אוגוסט, היו 23 מעונות עם סמלים. סמל זה מעון שנותן סבסוד, 23 מעונות, ב-31 לדצמבר זה גדל ל-95. באוצר אומרים, אנחנו רואים את הסבסוד, אנחנו רואים סבסוד, זה אומרת נשים שיוצאות לעבודה, זה גדל דרמטית, לפחות פי 4. כי פתאום התחילו ללחוץ ולא לוותר, ולנהל את זה כפרויקט עסקי, והעסק זל. אז גם שם אנחנו רואים תנועה גדולה, ורציתי לשאול אותך לאן אתה רוצה, מה אתה רוצה לעשות עם ההצעה לסדר? אתה מסתפק בתשובת השר. מה אתה רוצה? איזה ועדה? ועדת העבודה והרווחה. אני תומך במעבר לוועדת העבודה והרווחה. תודה רבה. הבעת דעה של חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס. דקה, בבקשה. תודה רבה לך, אדוני היושב-ראש, אדוני השר. תראה, אנחנו אתמול פתחנו את הבוקר בוועדה לצדק חלוקתי, כאשר דנו על מצב הבריאות בפריפריה הדרומי, בסורוקה. האם צריך לעשות בית-חולים נוסף, האם צריך להרחיב, מה הדרישה והפערים המטורפים בין הפריפריה הדרומית לפריפריה הצפונית. במהלך היום המשכנו לוועדה אחרת, ועדת הכלכלה, שם היה דיון על מצב הפריפריה הצפונית. ואני חייבת לומר לכם משהו שנורא התבלבלתי. לא רק שמערבבים אותנו, משסים את אלו באלו. כי מדינת ישראל באה ואומרת דרך משרד הבריאות, נתנו למעלה מ-500 מיליון לקופת חולים כללית כדי שתחזק את סורוקה. באים בסורוקה ואומרים, סליחה, אבל אמרתם לנו גם את העמק בבית שאן. סליחה, בעפולה. לאן? האם הכסף נמצא? לאן הוא הלך? למה הוא לא צבוע? ומשרדי הממשלה, יש להם אינטרס לא לצבוע את הכסף, כדי שמחר מחרתיים הם יוכלו להצביע על השם האחר, על הקבלן המשנה, כאילו הוא עשה טעות. יש איזשהו פלוס אדיר באמורפיות הזו, בטשטוש, במעורפלות הזו, כדי להסיר אחריות. גם לילדים שלנו בפריפריה מגיעה בריאות בדיוק כמו לילדים במרכז הארץ. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עוברים להצבעה. בעד זה להעביר לוועדה, ועדת העבודה והרווחה. בעד 10, אין מתנגדים, אין נמנעים. הצעה לסדר תעבור לוועדת העבודה והרווחה.
אנחנו עוברים להצעה הבאה: ההתקפות הקשות על בית-הדין הצבאי והרמטכ"ל בעקבות השעייתו של החייל. בבקשה, חבר הכנסת נחמן שי. וואו. טוב. עד 3 דקות, בבקשה. אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, אני רואה בהצעה הזאת המשך למה שהתרחש במליאה לפני שעה קלה בהקשר להצעה שהציע שר החינוך לגבי הכניסה של ארגונים מסוימים לבתי-הספר. תראו, אנחנו נמצאים באחד מרגעי המבחן של הדמוקרטיה הישראלית. לפעמים לא רואים את הרגע הזה בחשיבותו כשהוא מתרחש, אבל אחר כך בפרספקטיבה היסטורית זה מתברר. המשפט הזה הגדיר מה מותר ומה אסור לחיילי צה"ל לעשות. והוא הגדיר את זה בצורה חדה וברורה. ואני אגיד לכם מעבר לכך, לא מעניין אותי מה יהיה גזר הדין. לא מעניין אותי. גם את זה כמובן אני משאיר להכרעת בית המשפט. לא מעניין אותי. אבל מה שכן מעניין אותי זה הדברים הברורים שנאמרו שם, מה מותר ומה אסור לחיילי צה"ל לעשות. וכשב-1956 התרחש הטבח בכפר קאסם, באו בתי-הדין, באה מערכת המשפט במדינת ישראל ובית-הדין הצבאי והרים דגל שחור ואמר, לא יורים באנשים חפים מפשע. ובכן, במקרה הזה לא היה אדם חף מפשע. היה על הרצפה שכב מחבל שבא לרצוח, ודינו, אם זה היה מתנהל כמו שמתנהלים אירועים מהסוג הזה, דינו למות. אבל מרגע שהוא היה חסר אונים, ואני לא אחזור על כל מה שנאמר, אסור היה לראות בו. עכשיו, התגובה בחברה הישראלית היא המאלפת. במקום שהחברה כולה תתייצב מאחורי בית הדין ומאחורי צה"ל ומאחורי הרמטכ"ל, השתוללו פה ברשתות החברתיות וברחובות אלפי אנשים, מאיימים, קוראים למוות, מאחלים לילדים שלי שירצחו על ידי מחבלים. זה מה שהם מצאו לומר. מאחלים לנשיאה של בית הדין הצבאי, לאותה שופטת מאיה אלר, אני מחפש את הציטוט, אני רוצה שתשמעו אותו. לקחת רימון ולפוצץ את השופטת ואת כל החלקים שלה לפזר במקומות שונים שיאכלו אותה הכלבים. אדוני, השם יברך, ישלם לה על הכל. ככה מדברים במדינת ישראל בשנת 2017. ואני חיכיתי שהאדמה תזדעזע. ואני חיכיתי שהכנסת הזאת תזדעזע. ואני חיכיתי שהממשלה וראש הממשלה יאמרו דברים. ליבנו עם החייל, זה בסדר, אפשר להגיד את זה. אולי קרתה לו טרגדיה. אבל מה עם עם ישראל? ומה עם צה"ל? ומה עם הערכים שבלעדיהם מדינת ישראל היא לא מדינת חוק ולא מדינת צדק? תודה רבה. תודה רבה. חברת הכנסת ענת ברקו. תודה, אדוני יושב-ראש, כנסת נכבדה. בפיגוע הדריסה ביום ראשון, פיגוע ברברי, נוראי וכואב, קיבלנו תזכורת מי הם האויבים שלנו, מה טבעם וכמה אכזרים וצמאי דם הם. אויבים כאלה הם אויבים מרים שיצאו את תרבות הטרור שלהם לכל העולם. אבל למה לנו להתקוטט ולהכות איש את אחיו ולהגביר את המחנאות ואת הפלגנות? במלחמות פנים אין מנצחים, יש מפסידים בלבד. אכן המקרה של החייל אלאור עזריה הצית בביתנו את אש המחלוקת. זו בוערת עתה במלוא עוזה, בלהבות ובטונים גבוהים מאוד, והדבר אינו מוסיף לחוסן החברתי שלנו. לא תורם לעניין עצמו, ואף נראה כי לא מקל עם החייל. אין צורך לומר שהדבר מקשה עלינו להיות חדים ומרוכזים בלחימה האמיתית עם האויבים האמיתיים שלנו, חדורי השנאה ותאבי הרצח, שממתינים לכל הזדמנות להרע לנו כפי שראינו לפני ימים אחדים. במלחמות הפנים אין מנצחים.
יש רק מפסידים. דרך ההתלהמות וההתעמתות, הניגוח וההסתה לא תוביל לשום מקום. אפשר להעביר ביקורת, אפשר להציג השקפות עולם שונות ומגוונות, אבל לא בדרך של נאצות, השמצות, כללות ואיומים. הכל צריך להיות ענייני תוך שמירת כבודם של מוסדות המדינה וגופי השלטון שלנו ושל ממלאי התפקידים. צה"ל שלנו, זהו גוף ערכי מצוין שמופקד על ביטחוננו כאן, בו משרתים החיילים של כולנו. רק אתמול הלכתי לבקר את הפצועים מהפיגוע. איזה אהבה לארץ, איזו מחויבות אחד כלפי השני, אחת כלפי השנייה. אין דבר כזה בשום מקום בעולם. צריך לשמור על המוסד הזה. אפשר להשמיע דעה אחרת בנחת רוח, אבל בטח לא לבזות את צה"ל, את בתי-המשפט הצבאיים, את הפגיעה במפקד מספר 1 שלנו, הרמטכ"ל, פגיעה שהיא ראויה לכל גינוי. וזה ברור שהחלשת צה"ל ומפקדיו תגרום לנזק למדינה בטווח הארוך והקצר. את בתי-המשפט הצבאיים ומערכת המשפט הצבאית באופן כללי אני מכירה מצוין, מתוקף זה שישבתי בהרבה מאוד הרכבים, גם כשופטת צד, גם בוועדות לעיון בעונש כנציגת הרמטכ"ל וכנציגת שר הביטחון. הם עושים עבודה מצוינת, מקצועית ורצינית, עם אמון בצדקת הדרך. המערכת השיפוט הצבאית אמרה את דברה והרשיעה את החייל. נכון, היא עשתה זאת במילים קשות ונוקשות, ומסמך הכרעת הדין שהוציאה מתחת ידה הוא מסמך נוקב וקשה לעיכול. אבל לא חולקים על הכרעת דין במסע של הכפשות, לא בקללות ולא בנאצות ולא בדברי הסתה, ורוב האנשים שעשו את זה אני מניחה שגם לא קראו את הכרעת הדין. בכל אופן, האנשים הללו הרגישו בני חורין להטיל מורא על השופטים, ומכך יש להביע סלידה ושאט נפש. זה מסכן את החברה שלנו, זה מסכן את חוסנה של מדינת ישראל, ואני קוראת לריסון עצמי. גם אם הדבר כואב הוא בנפשנו, אנחנו יודעים שהאירוע היה מורכב, מלחיץ וקשה, אבל מערכת המשפט פסקה, וצריך לתת הזמן לדברים להתנהל. החייל יכול להגיש מחילה, עוד דקה ברשותך, תודה. החייל יכול להגיש בקשת מחילה לאלוף, ואם הוא ילך בתהליך של ערעור הוא יגיש בקשת מחילה לרמטכ"ל. יש את האינסטנציות הללו. וכמובן שהאנשים הללו הם מכירים את המורכבות של הסיטואציות האלה, והם ברור שהם לא מסתכלים על זה באופן סטרילי. לי ברור כי הגם שמעשהו של החייל עלה ככדי עבירה ומסתייגים ממנו בצבא, עדיין רואים אותו בהקשר של האירוע עצמו. עדיין מדובר בחייל, חייל הוא ולא פושע שהחברה צריכה להיפרע ממנו. אדרבה, צריך לנהוג בו מנהג בית הלל, ואם בית הדין הצבאי, יחליט למצות עמו את הדין, יש מספיק דרכים לעשות את זה, וכמובן גם להקל. אבל לעשות את זה מתוך כבוד למערכת הצבאית ולמערכת המשפט, ולהכיר בכך שהאויבים שלנו, אדוני יושב-ראש, לא מתלבטים בסוגיות מוסריות מהסוג הזה. וכמו שנאמר, דברי חכמים בנחת נשמעים, וזה הזמן להזכיר שוב, במלחמות פנימיות אין מנצחים, יש רק מפסידים. תודה רבה. אדוני יושב-ראש. תודה. חברת הכנסת מירב בן ארי. תודה רבה, אדוני יושב-ראש. עד 3 דקות, בבקשה. כנסת נכבדה, אני ראיתי שהנושא של ההצעה לסדר היא גם באמת הגנה על בית-הדין, אבל בעיקר על הרמטכ"ל, ולכן ביקשתי להביע את דעתי בעניין. ראשית, אני מסכימה גם עם חבר הכנסת נחמן שי וגם עם חברת הכנסת ברקו עם הדברים שלכם. אני כן רוצה להגיד מילה לגבי הרמטכ"ל, בעיקר לאור השיר ששרו שם מספר אנשים קיצוניים, גדי תיזהר, רבין מחפש חבר.
עכשיו, לכל אדם כמובן זה נשמע, מעבר לאמרה קיצונית, זו אמרה מזעזעת בעיניי, ואני חושבת היה כאן איזושהי, אני לא יכולה להגיד התנערות, אבל לא באו ולא באמת הגנו על הרמטכ"ל, לכן אני חושבת שהדיון הזה חשוב. באופן אישי אני גם אספר לך, אדוני יושב-ראש, הוא גם היה המפקד שלי במשך שנה וחצי, ואני זכיתי בשני מפקדים אדירים בחיי, אחד זיכרונו לברכה ארז גרשטיין, והשני בדל לחיים ארוכים גדי איזנקוט, ולכן באמת חשוב לי לומר מילה אחת בעניין של גדי. אני לא אתן את כל סיפור חייו וכמה באמת הוא עבר, אבל בסופו של דבר אני חושבת שהדבר שהכי מפריע לי, וזה אני גם אומרת לך, סגן השר בן-דהן, שאתה אדם רציני מאוד, אני חושבת שאנחנו באיזשהו מקום כחברה, ובעיקר כחברי כנסת, לא נתנו גיבוי אמיתי לרמטכ"ל בנושא הזה. עכשיו באמת זה לא משנה מה אנחנו חושבים על תוצאות